אז לכולם תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון נוסף שלי בערוץ. היום אני אעשה לכם סרטון סליים חדש שקיבלתי, זה סליים סגול של M&M's, אתם תכף תראו אותו. אז כן, אמרתי לכם שכל פעם שאני אקבל סליים חדש אני אעשה לכם סרטון אולי על סליים, וגם אחרי זה אני אעשה לכם אוסף הסליימים שלי. אז כן, אז קודם כל תירשמו לערוץ, תעשו לי לייקים לסרטונים, וכמובן תרשמו תגובה למטה, ושוב פעם תירשמו לערוץ למטה. כל זה למטה. אז אם אתם רוצים לראות פשוט את הסליים הסגול שהביאו לי, אז פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, זה הסליים. ככה הוא נראה, של M&M's. ממש יפה. יש לו פה את הצ'ופצ'יק הלבן הזה של ה-M&M's. אפשר כמובן להוציא אותו. אני אוציא אותו. רגע. הנה, הוצאתי. יש את הצ'ופצ'יק כאן ואפשר להחזיר את זה. אז כן. זה הדבר הראשון בסליים. הסליים סגול, אני תכף אפתח אותו. מבפנים הוא באמת סגול. פה זה לבן. יש גם סליימים קטנים של ה-M&M's. כן, לי היה גם את הקטנים והם ממש חמודים לדעתי, אז כן, ואני תכף אפתח אותו כי זה סליים ממש יפה ובא לי כבר להראות לכם אותו. עדיין לא פתחתי אותו פעם אחת אפילו, רק בשביל הסרטון, כי רציתי שתראו איך הוא נראה ורציתי שתראו איך אני פותחת אותו ואיך הוא נראה ישר שפותחים אותו מהאריזה, אם הוא נראה יפה. וכן, אז בואו פשוט נתחיל בסרטון. אוקיי, אז אני אפתח אותו. זה קצת ייראה כזה. אוקיי, אז כשאני אפתח אותו הוא ייראה כזה נמשך כזה, אני בטוחה. ככה זה תמיד כשאני פותחת את הסליימים האלה. אז כן, אני פותחת אותו. רגע, זה קצת קשה. אוקיי. אני לא יודעת למה הוא לא נמשך. וואו, אוקיי. בואו נדבר על הדבר היפה הזה כרגע. הוא כזה ורוד. בטעות משכתי את זה ככה, זה נראה ככה. הוא ורוד, אבל הוא אמור להיות סגול. אני לא יודעת למה הוא ורוד. אבל בסדר. והוא עם נצנצים. אוקיי, הוא דבר מושלם. אצלכם במצלמה הוא נראה קצת שונה. אני אוציא אותו מהקופסה. אני מקווה שאתם רואים. הוא דביק מדי. אני לא יודעת למה, אבל הוא דביק. אוקיי, הוצאתי אותו מהקופסה. אני כבר אראה לכם אותו. הוא פשוט דביק כזה. אז הוא נדבק לי ליד. אז פשוט כאילו, הוא דביק. אני גם כאילו אסביר לכם מה אני חושבת על הסליים הזה. הוא ממש דביק, אני לא... אוקיי, בואו נדבר טיפה על הסליים. הסליים הוא קצת דביקי, כאילו לא קצת הרבה, ממש הרבה דביקי. הוא נדבק לי קודם לידיים, שעות הוצאתי אותו. לקח לי מלא זמן להוציא אותו, והוא טיפה נוזל לי למטה אחרי זה. הנה, בגלל זה יוצא לכאן ונוזל. מה שבאמת טוב ואפשר לדעת שזה טוב וכיף לעשות את זה. אתם מכירים שיש אנשים שכאילו אוהבים לעשות את הרעש על הסליים ככה? זה מה שטוב בזה. זה טוב באמת. ממש טוב לעשות עם זה, אז כנראה זה מה שאני אעשה עם זה. אבל הנה, עכשיו אתם רואים, הוא נדבק לי לידיים. כאן נשארו לי חתיכות קצת. אז כן, אז הוא קצת דביק, זה מה שאני יכולה להגיד עליו. אני אנסה אותו, אולי אני אוסיף לו כל מיני מצרכים ונראה לבדוק אם הוא יעבוד, ואם כן אני אעשה לכם סרטונים עליו. אבל מה שאני באמת יכולה להגיד שהוא טוב בו זה שמתי, כמו שאמרתי לכם רגע, ככה. וזה ממש כיף לעשות ככה, אז כן. אוקיי, עכשיו הוצאתי את הסליים. הוא פחות דביקי עכשיו, אבל הוא עדיין טיפה דביק. אבל אולי כנראה צריך לשחק איתו קצת. הנה, עכשיו הוא פחות דביקי, אבל הוא עדיין טיפה דביקי מדי, אבל לא נורא, זה בסדר. הנה, כנראה צריך לשחק איתו קצת.
כן, כנראה צריך לשחק איתו קצת, ואז הוא יהיה באמת ממש מוכן, אולי לא הספיקו להכין את זה ממש, אבל בסדר, עדיין ממש כיף לשחק איתו. מה שאני באמת אוהבת לעשות זה להניח אותו ככה. אוי רגע, נדבק לי. הנה, אמרתי לכם, הוא דביקי מדי. בגלל שמערכתי אותו הוא נהיה דביקי. כאילו הוא נדבק לי. אני אוהבת לעשות ככה ואז ככה. ככה זה ממש כיף לשחק. ואז ככה. אני ממש אוהבת לעשות ככה. אפשר גם לעשות ככה, למתוח אותו. הוא גם לפעמים נוזל לבד. הנה, עכשיו הוא נוזל לבד, אני לא מורידה אותו. רגע, נדבק לי. אוקיי, אני רק הוציא את השאריות שנשאר לי בידיים, וכן, סליחה על הרעשים של המשטרה, או שזה אמבולנס, אני לא בדיוק יודעת. אני לא מבדילה ברעשים. אז כמו שאמרתי לכם, אני אולי ינסה להוסיף לו כל מיני דברים, ואז אולי זה יעבוד, אבל לא כרגע. יואו, ממש כיף לשחק איתו, לעשות לו ככה. זה ממש כיף. גם בתוך הקופסה אפשר לעשות ככה. זה ממש כיף. יואו, זה ממש כיף. ממש כיף. וואו. בואו ננסה לשים את הסליים ככה. רגע, עכשיו ככה. אוקיי, שנייה, נכון. אז זהו, זה היה כל הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ, ולרשום כמובן גם תגובה, ומקווה שאהבתם את הסרטון הזה. וכן, אם אתם רוצים עוד סרטונים בסגנון הזה, פשוט תרשמו לי ואני אעשה לכם סרטונים בסגנון הזה, כאילו אני אעשה לכם. אז כן, אני ממש אהבתי לעשות לכם את הסרטון הזה, וזהו, פשוט נתראה בסרטון הבא. ביי יוש.